שלום לחבר הכנסת אלמוג כהן, עוצמה יהודית, שלום. שלום, חג שמח. חג שמח. בוא נתחיל רגע עם אמירה שלך שאותי באופן אישי קוממה. גזגזי לחברת הכנסת אפרת רייטן, אתה רוצה להתנצל לחזור בך מהאמירה הזו? לא, ממש לא רוצה לחזור. אני רוצה להקריא לך משהו אחר. כן. קארין אלהרר, שנה שעברה, אמרה על הכנסת בית יונות. מבינה את זה. יאיר גולן אמר עלינו, תתי אדם. אז מה? יש לי רגע, נסיים. מחלה ממארת, הוא אמר על נתניהו. יאיר לפיד אמר על... שימו לב, כמה שזה אירוני אגב, החלטת היועמ"שית של להמליץ שלא לאפשר הסכם עם המורים, בתקופת בחירות, מה הוא אמר על זה? בעיניי זה חוקי. דנה וייס אמרה... אז זה עושה את זה רגע, בסדר? שירלי פינטו, רגע, שירלי פינטו. אבל זה עושה את זה בסדר? שיקלי הוא וירוס בכנסת ישראל. חבר הכנסת כהן, זה שהם אמרו את זה, זה אומר שחבר הכנסת כהן צריך להגיד את הדברים? רגע, רגע, מה הם ציפו לקבל, קייטנת? מה הם ציפו לקבל? גנון? לא הבנתי, מה ציפיתם שיהיה? כשאתה פונה לחברת כנסת בסגנון כל כך מזלזל, ואז מצדיק את זה באמירות אחרות שגם הן אגב ראויות לגינוי. לא שמעתי אז, לא שמעתי גינויים. אז אני כרגע אתה מולי ואותך אני שואלת, האם אתה חושב שזה סגנון שמתאים לבית המחוקקים? האם זה סגנון שמתאים לפנות אליו לחברת כנסת בישראל? אז אני קודם כל לא מתנצל לרגע. אני מניחה שיש לך ילדים קטנים, כולנו, הילדים שלנו גם צופים. אז רגע, בואו נעשה סדר. ילדים קטנים, בואו נעשה סדר. אלים. קראו לי אלים ושוביניסט. לא, אנחנו מדברים על סגנון. בסוף זה מה שצופים. צופים על הבית הזה ורואים חבר כנסת. אני מסביר, אני לא חוזר בי. אני מסביר. זה קרה אחרי שהם המשיכו להשפיל ולהקיז את דמם של אחי החרדים, שאגב, עם חלק מההתנהגות שלהם, אני גם לא מסכים. אבל אני לא יכול לעודד אלימות, ולהסתכל על אלימות, על, על מסע הסתה באמת פסיכי לחלוטין, ולעמוד מהצד מנגד. אז כשהיא אמרה לי, מה אתה רוצה להגיד לי, גזגזי? אמרתי, כן, גזגזי גם את לערוץ הילדים. ואני אומר את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם אני אגיד את זה. כי אם יש מישהו שחושב שזה נכון להקיז דם של ציבור שלם, ואפשר לא להסכים איתם, יודע, אפרת, זה בסדר? אני עומד... הייתה זו שטיפלה אחורי. באסון מירון ושיתפה פעולה עם החרדים באופן יוצא דופן, כולל הגיע בעצמה לאבו קביר בשישי אחרי צהריים. אז להגיד שהיא יוצאת נגד החרדים, אתה יודע, זה לא... לראיה, כל מוקלט, אני לא באה להגן עליה, אבל... תראו מה, הם אמרו שנייה, לפני זה לחרדים, הם התחילו לחלק להם תפקידים, מה הוא יהיה, באיזה פיקוד כל אחד יהיה, בצורה משפילה. אז אתה לא מצטער על האמירה הזאת. ממש לא מצטער. אוקיי, אז בואו נתקדם הלאה, האופוזיציה מבקרת אתכם בחריפות, אומרים, זאת ממשלת הקלון. תפקידה של האופוזיציה. ממשלת הקלון, משום שהחקיקה הראשונה שבחרתם לגעת בה, היא חקיקה נפיצה, שנוגעת בהכשרתו של אריה דרעי, עם כל הקשיים שיש בזה לתפקיד שר, ועוד כל מיני עניינים שקשורים גם בראש המפלגה שלך, וגם בסמוטריץ'. איך אתה מתייחס לביקורת? אני מתייחס אליה בצורה שבה בעצם האופוזיציה עושה את תפקידה. עושה את תפקידה, רק מה, שהם לקחו את זה כמה צעדים קדימה, מהי כוונתי? הם כבר קוראים למרי אזרחי, הם קוראים לראשי ערים, ראש ממשלה מכהן בנייר עמדה רשמי של משרד ראש הממשלה, קורא לראשי ערים שלא לשתף פעולה עם הממשלה המתהווה, הם מתלוננים על המצב של הבט"פ היום למשל, כשהם אלה ששולטים במדינה, דה פקטו, הם אלה ששולטים. אפשר לבקר, וזה בסדר לבקר, ואפשר גם לדון, אבל אסור להביא לידי שיסוי, מרי אזרחי, מרידה. הדברים האלה, ראש ממשלה שמדבר עם קצין בבור, ואומר לו, תקשיב, זה הגיוני? במדינה מתוקנת הוא היה מאחורי סורג ובריח, אני לא צוחק. מי? אני אומר את זה, ראש הממשלה. שמנסה להמריד קצין בצבא, על פי חוק אמור לעמוד לדין. להמריד קצין בצבא? כן, הוא אמר לו, אל תקשיב, הוא אמר לו, אל תקשיב למה שמדברים איתך. אל תעבוד איתם ביחד. איך אפשר, איך זה עבר לכם בגרון? זה מה שאתם מתעסקים בו, גזגזי? אני אגיד לה עוד 1,000 פעם גזגזי. לעומת זאת, אני מעולם לא הייתי אומר לקצין בצבא, אל תשתף פעולה עם הרשויות. זה דבר שהוא אני אסביר לך למה אנחנו מתעסקים בגזגזי, חבר הכנסת כהן, כי בסוף, כמו שאמרתי קודם, עיני הציבור נשואות לבניין הזה, ובסוף אתם חברי הכנסת, עם כל הערכה והכבוד, אתם חולפים כאן, אתם חולפים במוסד הזה, אתה בא לכאן לשנה, שנתיים, 10 שנים, 20 שנה, נכון. בסוף המוסד הזה, המקום הזה, הפרלמנט הישראלי, הוא חזק יותר, וכשרואים את נבחרי הציבור, אני מזכיר לך, ואתה יכול לבד להיזכר בחברי כנסת קודמים שהיו כאן ואמרו את האמירות, באמת המביכות האלה, אין סיבה שזה יקרה, וכן, אפשר גם להתנצל, זה בסדר, לא יוריד מכבודך, חבר הכנסת כהן. דבר ראשון, אני לא חושש להתנצל, אני תמיד בעד להתנצל, הכל בסדר, אבל בסוף, יש פה גם...
מדברים רגיל, הכל בסדר. מאז אתה ואימא מדברים. מדברים בצורה רגילה ונורמלית. ויחד עם זאת, אני בא ואומר, התרעומת שלי היא על כך שאיפה אתם הייתם כשהם אמרו את זה. לא שמענו אתכם. התקשורת דממה. רגע יושב מולנו, חבר הכנסת כהן. כשישב מולנו, חבר הכנסת יאיר גולן, תאמין לי שהוא שמע גם. לא שמעתי מספיק, ושוב אני בא ואומר, דבר פשוט. בסוף, המטרה הייתה לעשות סטופ. למסע השיסוי וההסתה, זה הרבה יותר חמור מהאמירה שלי. אני רק רוצה לחדד שהאמירת התא אדם נאמרה כאן בערוץ הזה, גם קיבלה את הגינוי המתאים ואת כל מה שצריך. היו עוד כמה אמירות. אתה יכול להבין את הבהלה בציבור בימים האלה מהממשלה שהולכת לקום? האמת שלא, לא מצליח להבין. אותו ציבור שנבהל מזה הוא אני. כאילו אני שייך אליהם, אני לא אדם, אני לא אדם חילוני, אני לא אדם דתי, סליחה. אני שייך לתפיסות העולם שלהם. אני חרד למרחבי הפרטי בדיוק כמוהם, ואני גם אומר שזה... אין שום סיבה שזה כאילו... כשאתה רואה את הדרישות של המפלגות החרדיות, אתה לא אומר, זה עובר את הגבול, זה קצת סחטנות, זה... תשמעי, בסוף אני מוכרח להודות שכמו כל מסע ומתן, יש פיקים, יש עליות, יש ירידות, וזה בסדר. ויחד עם זאת, אני גם לא ממהר לקבוע כרגע מה ייגמר או מה יהיה. האם אני אוהב את זה? יש דברים שאני פחות אוהב. וגם כשאני מביא את הביקורת שלי, היא ביקורת עניינית, לא מסיתה, לא משסה, ואת יודעת, בסוף נהיה ספורט לאומי. להקיז זה דמם של החרדים. כמה שיותר לדבר על החרדים. הייתה לי חברה, יש לי חברה, שלפני שבוע שעבר הלכה עם בעלה ברחוב. הלכו ברחוב, זוג נשוי הולכים ברחוב. צרכו עליה שמה, השפילו אותם. זה מה שאנחנו רוצים להגיע אליו? אז תנו ביקורת עניינית, כמוכם, זה בסדר. אבל החקים מהצד השני, מהאופוזיציה, המתהווה, יש לומר, הם קצת עוברים את הגבול. הם קצת עוברים את הגבול. יש סחטנות אבל במסע ומתן הזה? כל מסע ומתן הוא סחטני. כל מסע ומתן הוא סחטני. גם אתם בעוצמה יהודית. כל מסע ומתן הוא סחטני. מי כמוך יודע את זה? אז... בסוף אתה מנסה למקסם את היכולות שלך. אז בואו נדבר רגע עליכם במסע ומתן הזה. ואם לא תקבלו את המקסום של הדברים שהכי כמו וטו לשר... יש דברים שעליהם אנחנו התפשרנו. אגב, מבחינה מספרית קיבלנו הכי פחות. מבחינת תפקידים. יחד עם זאת... ומה התפשרתם? מבחינה מספרית, על פי מפתח, התפשרנו. תפקידים. יחד עם זאת, יש דברים שעליהם לא נתפשר. אידיאולוגיה זה משהו שבלתי ניתן לפשרה מהסיבה הפשוטה. לשם זה נשלחנו על ידי מעל 500,000 בוחרים. ואני גם מוכרח לומר באותה נשימה שבסוף לתחושתי הדברים ייפטרו כי הם חייבים להיפטר. השאלה אם חייבים להיפטר לפני השבעת הממשלה או שאפשר גם לגלוש עם זה אחרי, כי אנחנו רואים עד כמה זה מורכב, וגם נתניהו מתחיל לאבד את סבלנותו ואומר צריך לחתוך כבר את האירוע הזה. אתם יודעים, מורן ונדב, באמת, זה מאוד ברור. בסוף, גם כשאתם באים לקנות רכב מחבר שהוא חבר מאוד טוב שלכם, אתם תעדיפו לעשות את כל הסגירות לפני שאתם לוקחים את המפתח של הרכב. חוזה מסודר, גם כשמתחתנים היום, עושים לפני זה הסכם מסודר, וזה הדבר ההגיוני ביותר שניתן לבקש. אז אני מבינה ממך שאם מישהו בונה על לסגור את ההסכם איתכם אחרי השבעת הממשלה, זה לא יקרה. לא. הכל צריך להיות סגור וחתום. גם החוק? חוק תיקון פקודת המשטרה? בנוגע לחוק, אנחנו פתוחים לשיח, אבל חשוב רק להבין את המשמעויות שלו, את ההשלכות שלו. בסוף, יש כאן חוק שחוקק בשנות ה-70, ו-50 שנה לא נגעו בו. צריך להתאים אותו לרוח התקופה. בסוף האינטרס שלנו העיקרי הוא כדי שנצליח לבצע את המוטל עלינו, שנצליח במשימה הקדושה הזו. אין בעיה, אבל אתה יודע, אומרים בליכוד ומי שאחראי לחקיקה, לבליץ החקיקה הזה, שככל הנראה החוק הזה דווקא יגיע להשבעת הממשלה, שהוא לא עובר בקריאה השנייה והשלישית. לא, אנחנו גם בחנוכה צריך להגיד. חבר הכנסת... זה ימים קצרים. אני מבין, אבל חבר הכנסת בן גביר נמצא בוועדה הזו באמת. מבוקר עד לפנות בוקר. הוא לא יוצא משם, הוא שומע את כולם, הוא מקשיב, הוא מאזין, הוא פתוח לביקורת, הוא פתוח לביקורת שעניינית כמוני אגב. בסופו של יום, אני סמוך ובטוח שחבר הכנסת בן גביר יעשה את הדברים בצורה נכונה למען כל אזרחי מדינת ישראל. בואו, המצב הזה היום, של מה שקורה בכבישים והאלימות, זה פוגע בכולנו. ועדיין, פעם השלישית אני אשאל, אתם מוכנים להקים ממשלה כשהחוק הזה לא עבר קריאה שנייה ושלישית? אנחנו נגיע לגשר ונחצה אותו, כרגע מתנהלים דיונים פתח תחתנים. לא, אמרת שהכל היה צריך להיסגר לפני, ולא אחרי השבעת הממשלה, זה אמרת. זה אמרתי, ואני עומד מאחור, אבל בנושא החוק, והשיח בנוגע לחוק, זה מתנהל בדיונים פתח תחתנים. יכול להיות שתסכימו לחוקק את זה אחרי השבעת הממשלה? כרגע במצב הנתון עכשיו, אנחנו בדיונים קדחתניים, באמת מבוקר עד לפנות בוקר, בכדי להגיע לעמק השווה. מבוקר עד 3 בצהריים.
כן, אבל פעם שעברה זה היה גם ועדה של מ-8 בבוקר, אין בעיה, לעניין, 9 בערב. לא תהיה לכם בעיה שהחוק הזה יחוקק בקריאה השנייה והשלישית, לאחר הקמת הממשלה, אם אתם רואים שהדרך היא דרך נכונה ומתקרבת. לא, זה לא מה שאמרתי, במצב הזה אנחנו נבקש לקבל ערבויות, שיוכלו להבטיח לנו את זה שהחוקים והכלים, יותר נכון, הכלים שאנחנו רוצים כדי להצליח במשימה, יגיעו לידינו ויהיו בהישג ידינו. יכול להיות שנתניהו גורר אתכם בכוונה כדי שלא תספיקו, ואז אולי אחר כך, כשהממשלה כבר תעמוד, אפשר יהיה טיפה לעגל פינות, לחתוך פה, לקצת שם. אתם מבקשים ממני פרשנות שיש פה שתי פרשנים מהמעלה הראשונה. לא, אני שואלת אותך, מה אתה אולי מרגיש באינסטינקט שלך, יכול להיות שזה מכוון. אני לא מתייחס לתחושות, את יודעת, בסוף צריך להסתכל על דברים בצורה מאוד פרגמטית, במסע ומתן, בסוף הרצון הוא להביא למקסום של יכולות, להביא למקסום של הישגים, שוב, למען כל אזרחי מדינת ישראל, גם מי שלא בחר בנו, וזה בסדר, בסוף, בוא נגיד בצורה פשוטה, גם מי שבחר יש עתיד, היום חושש לצפור במעבר חצייה. חושש שהילדים שלו יצאו החוצה לרחוב והתנהגו והתעכלו באלימות. אז בסוף אנחנו באים לשרת את כל אזרחי מדינת ישראל. אתה יודע, אני מכירה כל כך הרבה שמאלנים שעכשיו יושבים ואומרים, מחככים ידיהם ואומרים, נראה אותו. את יודעת מה? אני מצד אחד ער למה שאת אומרת, אבל מצד שני, זה לא משנה לי. באמת, זה לא משנה לי. יש פה עם, אנחנו כולנו אחים ביחד בסוף, נכון? אין מדינת ישראל שתיים. ויש פה עם שסובל ונענק, וצריך לדאוג לו. והיחיד, היחיד שהיה לו מספיק אומץ לקחת את הפוח אדמה הלוהט הזה, זה חבר הכנסת בן גביר. בסוף כולם רועדים מהתיק הזה. היחיד שמבקש כלים כדי להצליח בו, זה חבר הכנסת בן גביר, ובאמת, אני מלא הערכה, כי זה לא מהלך פוליטית, זה לא מהלך פשוט, ואתם יודעים את זה. אוקיי. חבר הכנסת אלמוג כהן, תודה רבה. שיהיה לנו חג שמח ומואר לכולם, לכל עם ישראל.